שלום, אני עמנואל. אני רוצה לספר לכם על הסדנה להיות מראה נאמנה. הסדנה הזו בנויה על שני מרכיבים עיקריים, שני עמודי תווך. הראשון, ניסיון לענות על צורך וצמא עמוק ביותר שיש לכולנו, להיראות. כשאני מרגיש שרואים אותי כמו שאני באמת, כפי שאני באמת, אני מרגיש שמעריכים אותי, אני מרגיש רצוי, אני מרגיש מתקבל, אני מרגיש אהוב. עכשיו, יכול להיות שאתם חושבים שמקום עבודה לא אמור לספק את הצורך הזה. יש לי ניסיון של הרבה שנים בעבודה עם חיל אוויר ועם צוותי מורים ומשרד החינוך בכלל, ועם מערכות ועסקים וארגונים ומנהלים בדרגים שונים. אני אומר לכם שבאמת אפשר לשנות אווירה, לשנות התייחסות במקום עבודה, ככה שיש יותר ויותר את ההרגשה, את החוויה, את התחושה של האדם שעובד שם, גם אם זה מנהל, גם אם זה עובד, שרואים אותו. וזה שינוי משמעותי בכל הלך הרוח במקום העבודה, זה מאפשר יצירתיות, זה עושה כיף. דמיינו לכם לבוא למקום כזה בבוקר, שאתה מרגיש שאתה יכול להיות מי שאתה. שאתה יכול לתת ביטוי לאיך שאתה מרגיש ברגע, בצורה אותנטית. או לפחות להתקרב לשם. כלומר, שיש יותר פתיחות, יש יותר כנות, יש יותר זרימה בין אנשים. אנרגיה חיובית משתחררת לחלל, זה משנה מציאות. ולא צריך תהליך ארוך כדי להגיע למקום הזה. צריך נגיעות, צריך חוויה, צריך כמה נקודות שמגיעות לאינדיבידואלים, לפרטים ולקבוצה. זה עמוד תווך אחד, להיראות. וגם להיות במקום הזה שרואה את האחר כפי שהוא. עמוד תווך אחר, ובעצם זה מה שמאפשר את הדבר הראשון שדיברתי עליו, זה לתת כלים להגביר את הנוכחות, את היכולת להיות קשוב. אנחנו חיים בתקופה מאוד מואצת, עם המון אי-ודאות, המון שינויים. אני חושב שזה חיוני לכל אדם שחי בתקופה הזאת, לכל עסק, לכל חברה, לכל ארגון שרוצה לשרוד וכמובן להצליח ולהיות יצירתי ולהיות מתחדש. לקבל כלים, להיות עם חיבור לאיזה מרכז פנימי קשוב ונוכח. וזה מה שמאפשר לראות ולהיראות, כי אחרת אנחנו פשוט ברכבת שזזה מהר מדי, ואנחנו לא מספיקים להרגיש מה אנחנו מרגישים בכלל. ואנחנו לא מסונכרנים בין הגוף לרגשות, למחשבות, ולא יכולים להגיע לאיזושהי חוויה של קשב או של נוכחות. אז אלה שני עמודי התווך של הסדנה, היא מאוד חווייתית. אני מביא לשם את עולמות התוכן שלי, שזה מעולם המשחק והצילום, הרפואה האלטרנטיבית בהיבטים שונים, האימון. הסדנה הזו היא מעצימה, היא כיפית, היא נוגעת והיא אנושית. אז אני אשמח מאוד לשמוע מכם, לפגוש אתכם ולעבוד איתכם. תודה שצפיתם בי, להתראות.